אז מה? מה את אומרת? מה, הפתעה? שמענו חלום דבי? לא חלמתי עליה בכלל. אבל איך זיהית אותי, אמא? איך שנכנס... רק היה את הדפיקה הזו, ידעת. ידעת? באמת? את ידעת שאני פה או לא? לא ידעתי שום דבר. ירדנה, מה אמרה לך? שאלתי אותה, אם שרון מגיע יום ראשון, אמרה לי, מה, הוא בורח ואני לא יודעת, עכשיו אני עולה לחדר אלו. יופי, אז את שמחה שאני פה? גם אני אשמח שירדנה תהיה פה בעזרת השם, אמן. אמן. מה זה אביבי?